מזל שלא היה להם סכום. לאברסט עליתי עם כמה חברים, בדרך לא ישנו כי לא היו סדינים, וכשבסוף הגענו ממש עד הפסגה, סתובבנו וירדנו חזרה. כזה חכם וספר לסבתא, כי בין אמת לבין מוצר שמה הסתפחת, וסיפור מטוח לא תמצא לקוח ולא תוכל אותנו לבלבל. נסעתי לאוסטרליה לראות הקנגורו, ובטעות נחתנו בהונולולו. אז לבלתי מור אמר לי הטייס אז לשיקור. אל תהיה כזה חכם לספר לסבתא, כי בין אמת לבין מוזר שמה הסתפחת, לסיפור מתוח לא תמצא לקוח ולא תוכל אותנו לבלבל. הייתי לא מזמן, גנפתי קילו קרח, תפסו אותי הרחם, בדין בתוך העיקלו, והשופט כועס, באמצע כל האוכחה נמל.